במציאות שבה אנחנו יודעים יום יום לאיומים החוזרים והנשנים מצד מדינת איראן נגד מדינתנו, קשה להאמין שאיראן וישראל היו פעם, ואת האמת שלא כל כך מזמן, חברות טובות. איראן, מדינה אסלאמית חזקה שלא מפחדת לפעול כנגד ישראל באופן גלוי כל הזמן. מדינה שנחשבת כיום לאיום הממשי הגדול ביותר על מדינת ישראל. מדינה שבה השלטון מתבסס ברובו על שנאת יהודים. היא לא מדינה שמישהו מכם היה מאמין שאי פעם נצזור את הקשר. אז מסתבר שאיראן אשר נחשבת כיום לאויבת מספר אחת של ישראל, לא תמיד הייתה ככה. טוב חברים, אז שלום לכם, קוראים לי אורי, והיום כפי שבטח כבר הבנתם נדבר על הקשר המהפכני בין איראן לישראל. הסרטון של היום הינו מיוחד וחדשני ועוסק בנושא שלא דיברו עליו במדינת ישראל באופן פומבי עד עכשיו. בהחלט מטורף, כך שיותר משמח אם נוכל להגיע לפחות ל-450 לייקים. זה מאוד ישמח אותי וייתן לי מוטיבציה והראה לי שאתם באמת נהנים מהסוג תוכן המיוחד הזה. בואו נתחיל. איראן, המדינה שכיום הכי מזוהה עם השנאה שלה לישראל והאנטישמיות שלה ומצהירה בכל מקום כמה ישראל זה מקום נורא וכמה צריך להשמיד אותה. הייתה פעם ידידה אדוקה של ישראל? אז לאיראן היסטוריה ארוכה, החל מהאימפריה הפרסית שהוקמה על ידי קור ששנת 550 לפני הספירה עד 1935 נקרא איראן בכלל בשם פרס. איראן עברה המון המון מהפכות בשלטון בגלל אוצר הנפט הנמצא בה, כל הזמן קמו מנהיגים והופלו, עד שבשנת 1953 לאחר הפיכה צבאית הושב מלך איראן השאה לשלטון. השליט אשר תמך מאוד במדינת ישראל אך לא כל כך חזר לעם האיראני והשיעי היה די מושחת ובגלל זה קמו לו מתנגדים רבים, וב-1979 עלה האסלאם השיעי לשלטון והוא לא אהב את מדינת ישראל. מאותה עת ועד היום כל מנהיגי איראן לא מפחדים כלל לבצע שום צעד פומבי כנגד ישראל ולא מפחדים להביע את שנאתם לישראל. לדוגמה, מוחמד אחמדינג'אד אשר היה מהמחנה הדתי השמרני ביותר, היה הנשיא הקודם של איראן, ביצע ועדה בנושא העולם ללא ציונות. אתם הייתם מאמינים? מנהיג של מדינה ביצע מול כל העולם דבר שכזה. אפשר להבין מן הדברים האלה שהוא לא אוהב את מדינת ישראל בכלל, ובנוסף הוא גרם למדינת איראן לאמת שיטות אנטישמיות ואנטי ציוניות, אנטי מערביות בכלל, ככלי מרכזי במדיניות החוץ של איראן. כיום לא מתבצע שום קשר גלוי בין ישראל לאיראן ונראה שהמצב יישאר ככה לזמן הקרוב, אבל בואו נחזור לתקופה שלפני המהפכה האסלאמית, מאז עליית השאה לשלטון בשנת 1950 ועד נפילתו. אז הרבה לא יודעים שעוד בשנת 1950 איראן הייתה בין המדינות הראשונות אשר הכירו במדינת ישראל בזירה הבינלאומית. היא אף הקימה נציגות שלה בישראל, וגם מנהיג המדינה השאה אמר באותה עת שהוא מכיר במדינת ישראל עוד ממזמן, ואמר שהוא עומד מאחורי מילתו, גם מאחורי הביקורת הקשה של מדינות ערב. אם הגעתם עד לכאן כנראה שנהנתם מהסרטון ואתם רוצים מאוד, אז אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על כפתור הפעמון כדי להיות מעודכנים בכל פעם שעולה סרטון חדש. בנוסף, אל תשכחו לשתף את הסרטון ברשתות החברתיות שלכם, אזור הסרטון להתפרסם ובכך כמה שיותר אנשים ידעו על העבר המוזר בין שתי המדינות שלה. עד למהפכה האיראנית של שנת 1979 נהנתה ישראל מיחסי ידידות עם איראן, ואיראן נחשבה לידידתה המוסלמית הקרובה ביותר של ישראל, ואף בשנות ה-70 מונה שגריר ישראל באיראן. לא תאמינו, אבל כל ראשי ממשלת ישראל מאז ראשית שנות ה-60 ביקרו באיראן, לוי אשכול ב-1966 וגולדה מאיר ב-1972. מן העבר השני הגיעו לביקורים ראשי הצבא האיראני, שרים ואישים בכירים רבים. בנוסף, יחסי הכלכלה היו מפותחים ביותר. איראן המשיכה למכור לישראל נפט על אף יחסי מדינות ערב. לצורך עסקאות הנפט בין המדינות הוקמה לאחר מלחמת ששת הימים וסגירת תעלת סואץ חברה משותפת, חברת טרנס אסיאטיק אויל, שמשרדיה ישבו ברמת גן. כן כן, משרד איראני ישב ברמת גן. חברות ישראליות קיימו פעילות כלכלית ענפה באיראן וישראל עזרה לאיראן בפיתוח החקלאות ומי השתייה. אף הקשרים הביטחוניים היו הדוקים, אתם חייבים להבין, הייצוא הביטחוני מישראל לאיראן גם בעשור האחרון לשליטת השאר. איראן וישראל פיתחו קשרים צבאיים ומסחריים הדוקים. קשרים אלו באו לידי ביטוי בפרויקטים צבאיים משותפים, כגון פרויקט פרח, ניסיון האיראן הישראלי לפתח טיל ימי חדש ומתקדם במיוחד. בנוסף, מכרה ישראל לאיראן אמצעי לחימה שונים כגון האוזי, וקיימה מפגשים בין המוסד של איראן, המוסד שלנו ושירות המודיעין הטורקי. אך כל זה, כפי שאמרתי, השתנה. כיום ישראל מבחינתה מציגה את איראן כמקור העיקרי לסכנה הקיומית שלה, ואיום ממשי על תהליך השלום ועל יציבות האזור בכלל. אך סופטו לה
לדעת שגם אחרי עליית האסלאם לשלטון עוד נשמרו קשרים בסתר. למשל, בעת מלחמת איראן-עיראק בשנת 1980, ישראל מכרה לאיראן נשק רב בשווי מיליארדי דולרים. אלפי נשקים וכלי רכב הועברו לאיראן, והשמועה מספרת שמרוב כל הכסף שנכנס לישראלים, הם פתחו חשבונות בנק ושווייץ כדי לטפל בצד הפיננסי של העסקאות. ואפילו בשנת 1998, איש העסקים הישראלי נחום מנבר נידון ל-16 שנות מאסר בישראל על סחר עם איראן. ובמהלך החקירה התברר שמאות חברות יוצרות קשרים עסקיים עם איראן. וואו, בהחלט נושא מעניין. אם אהבתם, אשמח אם תירשמו לערוץ, תלחצו על כפתור הפעמון ותיתנו את דעתכם בתגובות. האם לדעתכם עוד אפשר לקיים קשרים עם המדינה הזאת? אשמח שתקיימו דיון, מבטיח לענות לכולם. איראן, מחבר לאויב.